קורא נמרים. ברוכים הבאים לסרטון השני בערוץ שלי ושל רון. אוקיי, מה שהולכים לעשות היום, לא סתם יש לי שטר של 20 ביד. רון הולך לבוא לאנשים, להפיל את השטר הזה ולראות איך אנשים יגיבו, יתעלמו, יגידו לו ילד נפל לך השטר, או יקחו את זה לעצמם. בואו נראה איך אנשים יגיבו לסיטואציה הזאת. בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, רון עכשיו. בוא. טוב. רון, מה קרה פה ברצינות? האישה לא שמה לב בכלל שנפל לי השטר, היא לא ראתה את זה. לא, היא ראתה את זה. כן, היא ראתה את זה. היא התעלמה. היא התעלמה לגמרי, היא ראתה את זה. אוקיי חברים, שתי ניסויים, אחת תוצאה טובה ואחת תוצאה פחות טובה. נחזור אליכם עוד מעט. אוקיי. פנתרים. סתם. זה היה הסרטון השני שלנו. נכון. שימו לב, אני שואל אתכם אם אתם רוצים שנקרא לכם פנתרים או נמרים. זה שתי דברים שאפשר לעשות. היום בפתיחה קראנו לכם נמרים, עכשיו פנתרים. בואו נראה מה הם רוצים. כן. כי פנתרים זה גם שם טוב. היום היה תגובה אחת טובה ותגובה אחת לא טובה. התגובה הטובה זה שאם לא שמעתם, הלכנו למרפאה והרופאה אמרה לרון שילד נפל לך השטר. כן. ובפעם השנייה מישהי ממש ראתה שלרון השטר נפל והיא לא הגיבה. אנחנו מצפים לתגובות קצת יותר טובות. נכון. אבל בסדר, זה בסך הכל ניסוי שני, מקווים שבניסויים הבאים יותר טוב. אם אתם נהנים מהסרטון, אל תשכחו לפרגן בלייק, ללחוץ על הפעמון ולפרגן בתגובה טובה, זה מאוד תומך ועוזר. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.